אבא זרק לאמא להתראות, אמר שהוא הולך לקנות סיגריות, ויצא מהבית. חשבתי שזהו זה, זה נגמר. אני הולך לגדול בלי אבא. בחצי שעה הוא חזר. נכנסתי לחדר של הרופא, סגרתי את הדלת. ואז הוא אמר לי, אין לך כלום. אתה בריא לגמרי. אני ואחותי נכנסנו למשרד הרווחה. נעמדנו מול הפקידה, ואז היא אמרה, אין שום תיק. אתן לא מאומצות. רציתי למות. למאות אלפי אנשים אין סיכוי בתוכניות ריאליטי. כי אין להם סיפור סוחט דמעות. כדי להצליח באמת בעולם המוסיקה, בואו ללמוד מהטובים ביותר. במסלול למוסיקה של הקריה האקדמית אונו. קודם כל מוסיקה, אחר כך סיפור.